שלום, שמי דוקטור מוריה לוי, ואני רוצה לדבר איתכם היום על משחוק. אז בואו נתחיל. מה אנשים אוהבים במשחק? ושימו לב, אני מתחילה עם משחק כדי לעבור באופן הדרגתי למשחוק. אנשים אוהבים את הסקרנות שזה מייצר, את ההפתעה, מה יבוא, מה היריב יעשה, איזה קלף ייפתח, על איזה מספר תיפול הקובייה. אנשים אוהבים את התחרות, את הניצחון, את ההתקדמות, את המתח שפה, עוד לפני הניצחון. אנשים אוהבים את הדמיון. המשחק לוקח אותם לשדה אחר, לשדה שמרגיע אותנו, שמעביר אותנו למקום אחר, לא השדה היומיומי שבו אנחנו חווים את המציאות. המשחק נותן להם להרגיש, לחוות, לא רק להישאר עם המוח הנקי, אלא גם לחוות תחושות, להיות בתוך המקום שבו הם משחקים. והמשחק גם נותן להם לפעמים להצליח, בין אם במהלך ובין אם במשחק כולו. וכל אחד מהדברים האלה גורמים לנו לאיזשהו כיף, לאיזושהי תחושה טובה שגורמים לנו לאהוב משחקים. אז אם אנחנו אוהבים משחקים, אנחנו מבינים למה יש משהו שקשור במשחוק. אז משחוק זה לא סתם לשחק. משחוק זה אפילו לא תמיד משחק. ואני אדגים לכם את זה דרך הדוגמה שאנחנו רואים להלן. אנחנו רואים פה תמונה מפארק השעשועים של הולנד, האפטלינג, המקבילה אולי ליורו דיזני, לדיזנילנד, דיזני וורלד. ובמקבילה הזאת כל פחי הזבל מעוצבים כמו שאתם רואים כאן. דמויות ענק בצורות שונות, ומה שמשותף לכולם שיש באיזשהו מקום פה פעור, כמו שאנחנו רואים לילד כאן, ומיקרופון, רמקול שצמוד. ואותו ילד, כאשר מתקרב אליו אדם, כאשר מתקרב אליו ילד, הוא מתחיל לייבב. וכשהילד מתקרב הלאה, הוא ממשיך לייבב. אבל כשהילד זורק לתוך הפה הפעור חתיכת זבל, נייר כלשהו, אז התינוק מפסיק לייבב, פה במקרה זה שני התינוקות, ובמקום זה אומר, לקר, לקר, שזה בהולנדית טעים. במקומות אחרים בפארק יש דמויות אחרות, ושם דווקא המבוגר הפה שלו פעור, לאו דווקא עם ילדים. וכשהילד מתקרב, או האדם מתקרב לשם, הוא צועק, פפיר היר, פפיר היר, שזה לכאן לזרוק את הזבל. וכשזורקים את הזבל, הוא יצעק, דנק יובל, דנק יובל, תודה. Thank you very much, thank you well. יש פה משחוק. מה יש לנו כאן? מה זה משחוק? אז הרעיון של משחוק הוא בעצם לשלב מרכיבי משחק שמעוררים את הרגש לתוך תהליך רציני. שימו לב, זה לא כל המשחק. אם תראו בוויקיפדיה יש הרבה מאוד עקרונות למשחק, כללי פעולה, מישהו שמנצח, לאו דווקא את כל הכללים. אנחנו משווים מרכיבים מתוך אותם מרכיבים שיוצרים לנו את הכיף. בין אם ממש משחק, ובין אם תנועה, כל, שימו לב, נגיד יש לנו איזושהי פעילות, והכל הולך ומתעצם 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 ומתעצם, וואו, הכנסנו פה משחק. יש לנו איזשהו דף של פורטל, ופתאום, וויש, עובר משהו. איזושהי תנועה באוויר, ומשחוק. אם מפעילים אותנו, ראיתי פעם באתר של משאבי אנוש, של איזושהי תוכנת משאבי אנוש, אפשרות של המשתמשים לשחק עם הגרף של פילוח העובדים בחברה לפי כל מיני קטגוריות, לפי גיל, לפי מקום מגורים, לפי מגדר. וההפעלה הזאת, אתה תופס לעצמך, משחק ובודק עוד אופציות, וזה באמת לא מעניין אותנו באוכלוסיית המדגם שלהם, מה יש יותר או פחות. אבל המשחק הוא כזה, של אני פועל, אני עושה משהו, גורם לי לתחושה טובה. מרכיבי משחוק זה לכלול תחרויות. זה בכלל לא לנהל משחקים, אבל כל תחרות היא משחוק. תחרות של מי תורם יותר היום לוויקיפדיה. כל תחרות שהיא כוללת משחוק, או היא משחוק. והדבר האחרון, שאולי אפילו לא חשבתם עליו, או לא ידעתם לשיים אותו, קריצה. ומה זו אותה קריצה?
זה שילוב של משהו נחמד, לא סטנדרטי. פעם היה איזשהו אתר של כל כפתורי הפעולה שמו בצורה בצבע מיוחד ובדרך לא סימטרית. במקום אחר, כשהכנסנו סוג של אתר חדש עם מנוע חיפוש, אז לכבוד המנוע חיפוש שמנו חיפושיות שבכל דף הפעלה ובכל דף שמסביר ובכל מצגת היו עם ספורט אחר. אחת הייתה עם מחבט טניס, אחת שחקה כדורגל, אחת שחתה, והם ישבו במקומות אחרים בדף. ואנשים חיפשו איפה זה יופיע ומה היא עושה כאן החיפושית. כמובן שאפשר גם לשלב, ולפעמים החיפושית עומדת ולפעמים פתאום היא מטיילת. אז יש לנו אלמנטים שונים, מרכיבים שונים, שכולם יוצרים לנו את החוויה הזאת שאנחנו קוראים לה משחוק, הכנסת החוויה, הרגש החיובי לתוך התהליך הרציני. הבנו מה זה, אבל השאלה המעניינת היא, למה? למה כדאי לי לשלב משחוק בתוך תהליכי עבודה? אז הסיבה הראשונה היא, כי זה עוזר לנו לפתוח את הקשב. כי היום אנשים הם כל כך עסוקים, הם כל כך מפילים עליהם שינויים ואמירות והודעות וידיעות ומכאן עד הודעה חדשה, שהם מגינים על עצמם ושמים מעין טריז, בין אם פיזי, בין אם וירטואלי, בין אם על ידי זה שמחזיקים את הפלאפון שלהם ועוסקים במשהו אחר כשמדברים עליהם, כדי לחסום את עודף השינויים. אז פתיחת הקשב, משחק עוזר לנו לפתוח את הקשב. משחק עוזר לנו לייצר חוויה חיובית. אם יש עכשיו איזשהו תהליך שהוא תהליך שמלמד, או בכלל תהליך כבד או מלאה, אם אנחנו פותחים אותו עם משחוק או משלבים משחוק איתו, אנחנו יוצרים חוויה חיובית שיוצרת אסוציאציה חיובית לאדם בנפש שלו פנימה יחד עם הפעולה. ואז ההתנגדות שלו על הפעולה הזאת קטנה. ואז הרצון שלו להיות חלק ממנה גדלה. לעתים אנחנו דרך משחוק יכולים להעצים את העובדים, כי כשאנחנו יוצרים להם חידות, אתגרים, כיפים ומצליחים בהם, הם מרגישים יותר טוב עם עצמם. אז הם רוצים להיות יותר עם התהליך ועם הפעילות הכוללת. לעתים אנחנו משתמשים במשחוק ויכולים להשיג איתו אבחון של מה קורה בארגון. אבחון של מצב ידע בנושא מסוים, במקום לעשות מבחנים ומבדקים, לעשות חידונים. לפעמים זה נותן לנו אבחון של פערים בנושא של צורכי ידע, של פתרונות. חיינו וחיינו בכל דבר שהוא. ומשחוק גם מאפשר לנו להבין, לייצר טראפיק, לייצר תנועה, לייצר כניסה ויציאה של אנשים לתוך כל מיני מאגרי ופתרונות ניהול ידע למיניהם. ולמה זה חשוב לנו? כי הטראפיק יוצר את ההרגל שמקטין את ההתנגדות העתידית, כי קל לאנשים כבר לשהות בתוך הסביבה. אני זוכרת לפני 24 שנה בכנס ניהול הידע הראשון שהייתי, כמעט. כשמישהו סיפר על תחרות ואמר, ואנשים נכנסים ונכנסים, ואמרתי, אז מה זה עוזר לך? כי יום אחרי התחרות הם לא שם. אז הוא אמר לי, אבל אז הם כבר רגילים. אז הם כבר ייכנסו כי הם רגילים, כי זה כבר קל להם להיכנס. אז זה יוצר לנו את הטרפיק שלפעמים חשוב לנו כדי לייצר את ההרגל ולהקל על הכניסה והמשך השימוש. והמשחוק גם מגביר את השיתוף של האנשים, את הרצון שלהם, כי יש להם כבר אימון באיזשהו מערך, באיזשהו פתרון ניהול ידע, לתרום. כי אם עכשיו אני רוצה לייצר ויקיפדיה עם מונחים בעולם של מונחי פינטק למיניהם, ואני אעשה תחרות, אז אנשים יתרמו את המידע. כי הם רוצים להצליח בתחרות, הם רוצים להצליח במשחוק, הם רוצים לנצח, ואני בעצם גורמת להם לשתף ולתת את הידע שלהם, שאותו אני כל כך צריכה. ובגדול, לשים את הכל ביחד, זה יוצר לנו ומחזק לנו את האנגייג'מנט, את המעורבות, את המחוברות, את המרוגשות שלהם יחד איתנו. אז בואו מעולם של תיאוריה ומעקרונות ומתודולוגיות, בואו נעבור לדוגמאות. דוגמה ראשונה, כתב חידה. כמה קל וכמה פשוט בתוך מצגת או הדרכה, כל כמה כמה וכמה שקפים, לשלב כתב חידה, לשלב שאלה. הנה,
אחד ממרכיבי המשחוק. אבן יסוד וסלוגן של אלה ששמם מתחיל כשם של חברת שליחויות. וואו, זה מוזר. מיומנות שלעיתים הגיל דווקא מצמצם. הסקרנות זה אולי, אבל זה לא שם של סלוגן. וזה בעצם התשובה היא דמיון, שהוא היה אחד ממרכיבי המשחוק, והוא אבן יסוד של דיסני, Imagination, כשם חברת שליחויות, כי זה וולט דיסני וולט, וזה מיומנות שהרבה פעמים אומרים שמצטמצמת לעתים עם הגיל במקום להתפתח כמו מיומנויות אחרות. רוצים עוד, לתת עוד רמז למי שמתקשה? שם של זה מזכיר או דומה לאחד מהשירים של אחת הלהקות הכי מוצלחות בפופ שכבר הימים, Imagine, של החיפושיות. אז איתן, אפשר אפילו לשחק עם זה. כל שקף 50 לייצר חידה. זה יגרום לאנשים, ואם אנחנו אומרים להם שזה כל שקף 50, לחכות לזה. זה יגרום להם להקשיב יותר כי הם רוצים להצליח בחידות הללו. וכך אנחנו לאט לאט מחזקים את ההקשבה שלהם, את ההבנה שלהם, את המחוברות. דוגמה אחרת, משחק זיכרון. כאמצעי שמעורר את ההשתתפות ומאפשר לנו בקלות רבה ללמד דברים. למשל, הנה יש פה משחק זיכרון דיגיטלי, ואנחנו נותנים לכל פעם לקבוצה אחרת להרים קלף. ויש לנו פה כל מיני מונחים, בואו נחזור לדוגמה שדיברנו עליה קודם, מונחים מעולם הפינטק, או מונחים מעולם ניהול הידע. וכאשר יש זוג, אנחנו עוצרים ומסבירים עליו. תראו איזה יופי, במקום לדבר, לתת סקירה של פתרונות ניהול ידע סתם כך, אנחנו מאפשרים להם לחוות את המושגים, וכשיש זוג, מספרים פה עם הפתעה, עם סקרנות, עם סדר אקראי, על אותו מונח, על אותו תחום. כלי נוסף, שאנחנו משתמשים בו הרבה, משחקי נכון לא נכון. מתי, עכשיו, אפשר לעשות את זה גם כמשחק ההוט, שבוודאי הרבה אנשים משתמשים, ואז יש ארבע אופציות ותבחר את האופציה הנכונה, או שתי אופציות ותבחר את ה... מה כן ומה לא. ואפשר גם ליישם את זה במצגת רגילה, עם שאלה, נכון, לא נכון, מה דעתכם? דיון. למה נכון, למה לא נכון? אחד המקומות שאנחנו אוהבים לשלב את זה, זה כאשר יש חומרים שהם לכאורה משעממים. למשל, בסדנת נהלים שאנחנו נותנים, שהיא סדנה חשובה מעין כמוה, שמלמדת על תכנון ועל חשיבה ואיך נכון לבנות נהלים נכון, יש שם גם פרק על כללי כתיבה נכונה בנוהל. או כללי כתיבה נכונה בכלל במסמכים. וזה קטע שהוא קצת טכני, ולכן הוא יכול להתפס כמשעמם. תהפכו את זה לנכון, לא נכון. אם זה לא נכון, אז מה כן נכון? ואיך הייתם מסבירים את העיקרון? וואלה, שיחקנו אותה בענק. תיקחו מתוך עולם התוכן הספציפי של האנשים את הדוגמאות, עוד יותר הרווחנו. אז משחק נכון, לא נכון, דוגמה נהדרת למשחוק. חפשו את המטמון. הדבר הנהדר בחפשו את המטמון, שיש לנו פה חידה אחרי חידה אחרי חידה. 3-4 חידות, אל תגזימו. אתם יכולים לייצר ככה סיור וירטואלי בתוך הפורטל שלכם ובתוך מאגר ידע. אנחנו כל פעם שמים חידה רמז, חפשו באיזה, בתוך הדף איפה הוא נמצא, תפתרו אותה ותוכלו להתקדם לדף הבא. לפעמים אנחנו עושים את זה קצת אחרת. למשל, אנחנו מקבלים בסוף מספר, ורק ביחד, אחרי יומיים, שלושה, כשכולם ענו או לא ענו, כל צוות יכל לענות בנפרד, אנחנו חושפים באמצעות המספר והמפתח הזה את הקופסה הבאה, ומקבלים שם תרמת וממשיכים מחדש. החידה, שהות, שיתוף, מאפשרת לעשות משהו שהוא באופליין, ומאפשרת גם לשתף כל פעם את הקבוצות, כך שאם גם לא ידעת את החידה הראשונה, אתה יכול לחזור ולהתקדם לחידות הבאות, ובכל זאת יש כאן רצף. אז ככה אנחנו יכולים להתקדם, ואז יש פרסים קטנים ופרס גדול למי שהגיע גם לסוף, או מי שענה יותר שאלות בדרך. וככה אנחנו יכולים לחבב, להרגיל, להסביר, לתת לאנשים לטייל בסביבות שונות, ולהכיר אותם, להתיידד איתם ולעבוד איתם יותר. אין ספק שאחד המשחקים האהובים על כולנו בשנים האחרונות הוא חדרי בריחה. וחדרי בריחה זה באמת משחוק אהוב, נהדר,
מקסים, שאפשר לעשות איתו המון דברים, ואנחנו עושים איתו כל מיני פתרונות ניהול ידע, מרכיבים עליהם חדר בריחה. יש לו, הוא רק מתאים אבל לדברים גדולים, כי אין מה לעשות חדר בריחה, לפתח אותו, זה תהליך יקר יותר מאשר תהליכים אחרים. יש פה דוגמה של חדר בריחה להכרת הטימס. אני רוצה להבהיר לכם איזשהו עיקרון דרך זה, כי חדר בריחה זה לא רק לאנגייג'מנט. לא רק בואו ניקח נושא ונעשה אנגייג'מנט שנראה שאנשים נכנסים לתוכו פעם ראשונה. הוא גם בסוף, מבדק, וואו, בואו נראה שחיסינו את הכל. הוא גם כלי כדי לתת לאנשים ידע כשהם עוברים בין החדרים או בין הרמזים השונים והמתקדמים ולומדים על נושאים שונים. והוא גם כלי, כמו שאנחנו רואים בדוגמה הזאת של הכרת הטימס, להקניית מיומנויות טכניות אפילו. יישמנו אותו פה בהכרת טימס, יישמנו אותו באיזשהו ארגון ביטחוני על מאגר תובנות שהיה קצת לא ידידותי למשתמש, כי הוא היה קצת ישן, על כל הפונקציונליות, לאיך אתה מוסיף תובנה למאגר, לאיך אתה נותן פידבק, לאיך אתה בודק, איך אתה עושה חיפוש יעיל, או פה בטימס, על איך אתה עושה צ'אט או קול, או מחפש קבצים, או בונה משהו בפלאנר, או ליסט, או כל פונקציה אחרת. ומרמז לרמז, אתה מתקדם ומכיר את המיומנויות. אז נתנו פה כמה דוגמאות, אבל תזכרו שהמשחק הזה, כדי שהוא יצליח, צריך למנף אותו, ותזכרו גם שהוא ממנף דברים אחרים. אז אם אנחנו משווים אותו בפורטל, הוא יכול למנף את הפורטל, והפורטל יכול למנף אותו. אם אנחנו מפרסמים את הזוכים בתוך הארגון, אנחנו ממנפים את המשחק, אנחנו ממנפים את הזוכים. אם אנחנו מפרסמים את הזוכים אפילו מחוץ לארגון, כמו שנתקלתי לפני מספר שבועות בלינקדאין, פרסמו תחרות פנימית של שיתוף, דיברנו על הוויקיפדיה של הפינטק, מי החודש תרם הכי הרבה. ובעצם בזה הארגון סיפר, אני עושה ניהול ידע, אני ממשחק, אני מתגמל, מוקיר את העובדים, תראו כמה רווחים וכמה מינופים בדבר אחד פשוט מחוץ לארגון. ואנחנו יכולים למנף את המשחוק אם אנחנו הופכים אותו למסורת שנתית. למשל, תחרות חדשנות שנתית. אז אנשים כבר יודעים לחכות לזה. לא אירוע חד פעמי בהשקה, אנשים יודעים לחכות לזה כי הוא סוף כל חודש או פעם בשנה. יכולים לחשוב על רעיונות, יכולים להתכונן לקראת, לייצר צוותי פעולה, וככה אנחנו עושים גם בילדאפ לקראת, ולא רק עצם המינוף של המשחוק אחר. אז אני מקווה שנתנו לכם הרבה רעיונות, וכאן אני באה ואומרת, קחו את כל הרעיונות האלה, אל תסתפקו בהם, תפעילו את הדמיון, הרבה imagination, ותמנפו את המשחוק ואת הרעיון שלכם. אז עד כאן, ותודה.